גלית כהן, מנהלת המחלקה לאורחים רשמיים ממשרד החוץ, אחראית על הכנת ביקורים רשמיים של החמים שמגיעים לביקור בארץ ועל יבוים, בהם ראשי מדינות ושרי חוץ, אבל גם מלכים, יורשי עצר ואנשים רמי דרג אחרים. במסגרת אירוח אישים אלו, גלית אחראית על בניית תדמית חיובית למדינה ועל פיתוח קשרים אסטרטגיים. בינינו גלית, את המלכה האמיתית. עובדות ועובדי שירות המדינה יקרות ויקרים. יחד אתם משפרים מדי יום ביומו את איכות חייהם של מיליוני אזרחי המדינה. ואתם, העובדות והעובדים החדשים, הנכם מוזמנים להצטרף בגאווה למעגל ההשפעה של עובדי שירות המדינה.